אני לא חוזרת הביתה בחיים. היא אומרת, איך שאני מסיימת את השיחה, אני מצטערת, אמא, אני אוהבת אותך, נתק את השיחה. ומשה והחבר'ה האחרים אמרו לו, מה, אתה השתגעת? אתה רוצה למות? כמעט הרגו אותנו שם, וגם באמת אין מה לעשות איתה. אין לו נשק, אין לו רכב. הוא בחיים לא ראה גופה, הוא לא לוחם. ורום שמה, משעה 6:30 בבוקר, שהיא הסתכלה לו בעיניים. נשמע כמה נשימות אחרונות, ופשוט מתה לו בידיים. אבל בדקות האחרונות שלה, הוא נתן לה את הנחת הזה, לראות עיניים טובות. אנשים אמרו לי, אנחנו לא ידענו, לא, הוא היה באטרף כזה שלא הבנו מה עובר עליו. ואמרנו לו, רום, תפסיק, אתה לא יכול, אתה כבר עייף, תפסיק עם החילוצים האלה, תשב. הוא אמר, לא רק שהוא לא כועס על השם, אלא להפך. הוא התקרב יותר להשם. אז אני תמי ברסלבסקי, אמא של רום, שנחטף מהנובה. כשחטפו את רום, חטפו לא רק את הבן שלי, חטפו לי את הלב שלי, החבר שלי, את החלק ממני. רום, יש לו בעיות של קשב וריכוז. אז קצת היה לו קשה עם מסגרות, וגם איתי היה לו קשה. היו בינינו הרבה ויכוחים, כמו כל ילד מתבגר, זה גיל בית ספר, מתבגרים, מתווכחים פה ושם. ומבחינתי יום כיפור זה קודש או קודשים. אני לא תמיד שומרת שבת, אבל יום כיפור, יום אחד בשנה, שאני עושה את זה כמו שצריך. ואמרתי לילדים שלי, מי שרוצה להישאר בבית ביום כיפור, עם החוקים שלי. אין טלוויזיה, אין אוכל, אין כלום, אין, כיפור. ורום עשה לי את המוות. זה היה שנה לפני שהוא נחטף. עשה לי את המוות. ואמר לי, אני בחדר שלי, מה אכפת לך? אני אוכל בחדר שלי, אני רואה טלוויזיה בחדר שלי, אני לא מפריע לך, וזה, כל הכיפור ויכוחים. הכיפור, לפני שהוא נחטף, בימים האחרונים הוא התחיל להתקרב לדת. פתאום הוא התחיל להניח תפילין, והיה שולח לי תמונות. אמא, את גאה בי, וביום כיפור בבוקר הוא מתקשר אליי ואומר לי, אמא, השנה אני רוצה לצום. שעה אחרי כיפור, אחרי יציאת כיפור, בא אמר, אמא, we did it. מסתבר שהוא היה כל הכיפור בבית כנסת. רום מוחזק על ידי הג'יהאד האסלאמי, לא על ידי חמאס. וסשה היה מוחזק גם על ידי הג'יהאד. וסשה שחזר, הוא סיפר שהוא פגש את רום. הדבר הראשון ששאלתי את סשה, מה הוא מרגיש בלב? מה קורה איתו? לא איך הוא נראה, לא אם הוא פצוע, מה הראש שלו, מה הלב שלו מרגיש. ואמרתי לו, אתה יודע, סשה, הוא התקרב להשם לפני שהוא נחטף. מה הוא עושה שם? הוא כועס עליי, הוא כועס על מי הוא כועס? הוא כועס על מישהו, קשה לו. ואני תכף ארחיב, אני אספר לכם גם מה הוא עשה. אם הוא לא התרעם על השם ואמר, די, השם, מה עשית לי? ואז הוא אמר לי, תקשיבי, לא רק שהוא לא כועס על השם, אלא להפך. הוא התקרב יותר להשם, וגם הוא סיפר לי, רום אומר כל בוקר תפילה, והוא אומר שמע ישראל. אני אומרת לו, איזה תפילה? הוא אומר, אני לא יודע איזה תפילה. הוא אומר, אמרתי לו, איזה מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי וחמלה, רבה אמונתך. הוא אומר לי, כן, זאת התפילה. אז אתה יודע, אני, במשך כל הזמן הזה, יש רגעים שאתה נשבר ואתה אומר להשם, למה? חטפת, מלך, ברוך השם, עשית מחסד, והוא נחטף חי. אבל למה כל כך הרבה זמן? למה לסבול כל כך הרבה? ואז שסשה בא וסיפר לי, שרום, לא רק שהוא לא התרחק, אלא הוא מעריך את השם עוד יותר, והוא גם מחזק את סשה, אז אמרתי, מי אני? שרום סיפר לו מה קרה ב7 לאוקטובר. רום מספר, התחילו טילים, אזעקות, התחלנו לרוץ. אני יכלתי לצאת כבר בשעה 8, והחלטתי להישאר. חילקתי מים, עד שהגיעו המחבלים מהצד השני, ופשוט ריססו שם את כל האנשים. חלק ברחו, רובם נרצחו. הוא הצליח לברוח. הוא סיפר לו שהם ישבו במקום מסתור, הוא ועוד איזה 30-40 חבר'ה, והגיע מישהו מבחוץ, ואמר להם שיש 2 בחורות זרוקות בשטח, שחייבים לעזור להם, להביא אותם לכאן. ואז רום אומר, אני קמתי, הלכו איתי עוד 3 חבר'ה, ויצאנו לשטח פתוח, תחת אש כבדה, יריות מכל הכיוונים, מחבלים
מסתובבים מעל הראש שלנו. הוא אומר, אני לא יודע איך הגענו אליהם, דרך נס הגענו לשתי הבנות האלה. הוא מספר שהוא הרים אחת מהן, פשוט הרים אותה, ואמר לה, אל תדאגי, את בטוחה, אנחנו לוקחים אותך מכאן, את יוצאת מזה, הכל בסדר, תהיי רגועה. שהיא הסתכלה לו בעיניים, נשמע כמה נשימות אחרונות, ופשוט מתה לו בידיים. עכשיו, הייתה לו החלטה או להשאיר אותה בשטח, ואז רום אמר, מחביאים אותה, שלא יחטפו אותה, ושלא יחללו חס וחלילה את הגוף שלה. ואז הם החליטו להחביא אותה באיזה בור, וחזרו למקום מסתור, ואז רום אמר, אין מצב שמשאירים את השנייה למעלה. ומשה והחבר'ה האחרים אמרו לו, מה, אתה השתגעת? אתה רוצה למות? כמעט הרגו אותנו שם, וגם אין מה לעשות איתה. מתחבאים פה ומחכים. והוא אמר, לא, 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 אין מצב שאנחנו משאירים את השנייה, חייבים להחביא אותה, חייבים לקחת אותה משם. ואז משה מספר שרום לקח שתי חבר'ה מאבטחים, ובלי להגיד כלום לאף אחד, פשוט יצאו עוד פעם לכיוון של הבחורה השנייה. מה שכואב לי, שסשה סיפר לי שרום הולך עם זה. אחרי כל היום הזה של 7 לאוקטובר, העיניים של הבחורה הזאת מסתכלות לו בעיניים, זה מה שהולך, זה התמונה שהוא לקח מה7 לאוקטובר. ואני רוצה להגיד לרום, וגם אמרתי לסשה, וגם לאמא של הבחורה הזאת, שרום פחד שהוא הגיע מאוחר מדי. המצפון שלו אומר, הגעתי מאוחר מדי, יכולתי להציל אותה. הגעתי מאוחר, ואני אומרת לו, רום, הגעת בדיוק בזמן. בדיוק בזמן. השם כבר קבע, זהו, היא לא שורדת את זה. אבל בדקות האחרונות שלה, הוא נתן לה את הנחת הזה. לראות עיניים טובות. להרגיש חיבוק של מישהו שאוהב אותך, מישהו שדואג לך. מישהו שחזר בשבילך, שאתה חשוב, שאתה לא לבד. היא לא מתה לבד. והיא לא מתה בידיעה שהמחבלים מסתכלים עליה. והוא לא עצר בזה, אתה יודע, אין לו נשק, אין לו רכב. אין לו. הוא בחיים לא ראה גופה, הוא לא לוחם. ורום שמה, משעה 6:30 בבוקר. רום נחטף מאוחר. רום נכתב בין השעות 2 ל-4, שזה המון זמן להסתובב שם. הוא היה בכל מקום, והוא ראה, והוא שמע. הוא שמע את הזעקות שבר של בנות, והוא ראה אנשים נחטפים. ולכן זה היה חשוב לו, שהם לא היו זרוקות בשטח. אנשים אמרו לי, אנחנו לא ידענו, לא, הוא היה באטרף כזה, שלא הבנו מה עובר עליו. ואמרנו לו, רום, תפסיק, אתה לא יכול, אתה כבר עייף. תפסיק עם החילוצים האלה. תשב. הוא אמר, לא. אחת מספרת, קוראים לה נעמה, היא מספרת שהיא ועוד 30 חבר'ה בערך היו בתוך מכולת זבל, התחבאו שם. מישהי הזיזה את הרגל ורעש מהשקיות. המחבלים פשוט ריססו שם את כל המכולה. 30 אנשים נרצחו שם, מלבד נעמה ועוד 2 בנות. היא חיפשה אותי, והיא אומרת לי, במילים שלה, איך שאני מסיימת שיחה עם אמא שלי. ואני אומרת לה, אמא, אני לא יוצאת מפה חיה. אני פצועה, ירו בי, אני לא חוזרת הביתה בחיים. היא אומרת, איך שאני מסיימת את השיחה, אני מצטערת, אמא, אני אוהבת אותך, מתקת את השיחה. פתאום היא שומעת קול, יש מישהו חי כאן? יש מישהו חי? זה צה"ל. קוראים לי רום, יש מישהו חי כאן? היא אומרת, אני מרימה את העיניים, ואני רואה את המלאך השומר שלי, ילד בן 19, עם חיוך ענק על הפנים, אני לא אשכח את החיוך שלו בחיים. הוא אומר לי, אל תדאגי, אני פה, הכל בסדר, אני שומר עלייך. בואי תסחלי אליי, אני מוציא אותך מכאן ואנחנו יוצאים מזה. והיא אומרת שהוא ישב איתה, היה איתה כמה דקות ארוכות, ונתן לה את הכוח ואת האמונה שהיא יוצאת משם. כאילו היא לא עומדת לצאת משם, והיא אמרה לו, תגיד לי אמא שלי, תגיד לי אמא שלי. כשהיא התעוררה, בפעם האחרונה שהיא התעוררה, היא הייתה באמבולנס, והיא שאלה איפה רום. והם אמרו לה, הוא לא עלה, הוא לא רצה, הוא חזר. הוא אמר, אני חייב לחזור.
הוא יכל לצאת משם כל כך הרבה פעמים, והוא בחר להישאר, הוא התעקש להישאר שם, ולנסות לעזור ולעודד ולחלץ כמה שיותר חיים. וסיכן את החיים שלו שוב ושוב ושוב, לא רק בשביל החיים, גם בשביל המתים, בשביל כבוד האישה. ולא מזמן, לפני חודש, ממש בפסח, קיבלנו סרטון מירום. כל היום אני סובל, אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע מה לעשות עם החיים שלי. המצב הנפשי שלי מתחת לכל ביקורת, המצב הגופני שלי מתחת... ב7 לאוקטובר רום מתקשר אליי ב10 בבוקר, ולי הוא מספר ככה. אמא, מה קורה? חייך לי בטלפון. אני אומרת לו, רום, והתחלתי לבכות. אמר לי, אמא, מה קרה בבית? למה את בוכה? הכל בסדר? מה קרה בבית? אמרתי לו, רום, הכל בסדר בבית. אני רואה בטלוויזיה מחבלים, טילים, מה קורה? איפה אתה? ספר לי, מה קורה איתך? אנשים זועקים לעזרה, אין צבא, אין משטרה, איפה אתה? תגיד לי, אני אעזור לך. אמא, אל תדאגי, הכל בסדר. זה לא מה שרואים בחדשות. את יודעת איך הם אוהבים לנפח. אני נמצא פה באזור מוגן. מבטיח לך, אמא, כמה שעות אני בבית, הכל בסדר. אני כל הזמן בראש שלי הדמיון, אותה שיחה בדיוק, של 7 לאוקטובר, שהוא מתקשר אליי, אבל זה אמיתי. אוהב אותך, כמה שעות אני בבית, אבל זה יהיה באמת. אני רוצה עכשיו באמת לפנות לכל האימהות עכשיו ששומעות אותי. אני רוצה שתעצמו את העיניים שלכם. תדמייני את הבן שלך, או את הבת שלך. אחרי 579 ימים, קוראים לך, אמא, אני חי, תוציא אותי מכאן. קורא לכם, אמא, תוציא אותי מכאן, ומה את עושה בשבילי, אמא, תוציא אותי. בן אדם אחד לא יכול להזיז ערים, אבל ככל שיש יותר אנשים שעומדים איתך וצועקים את אותה צעקה שלך, שכולם איתך באותו דבר ואומרים, אני אמא שהבן שלה חטוף בעזה. תגידי את זה. הבן שלי חטוף בעזה. וכשכולנו נהיה ביחד, אז אולי באמת זה יזיז משהו. גם יריד את האדמה כאן וגם את השמיים למעלה.